ועכשיו, לפינה המשפטית שלנו. במסגרתה, אתם פונים לעורכי הדין בעמוד הפייסבוק של התוכנית, והם משיבים לכם כאן אצלנו. נאמר היום שלום לעורך דין רפאל אלמוג, עוסק בענייני ביטוח ונזיקין, אלמוג שפירא, משרד עורכי דין. שלום רפאל. שלום איתן. אתה מוכן? בוודאי. יאללה, בואו נתחיל את זה. שלום, שמי מיכאל, אני בן 48 מתל אביב. לצערי, עקב נפילה במהלך טיול, הפכתי לנכה אורתופדי, ואיני יכול לחזור לעבודתי כמדריך טיולים. ניסיתי להפעיל את ביטוח אובדן הכושר, אבל חברת הביטוח שלחה לי מכתב דחייה בטענה שהיו לי בעיות גב קודמות שלא דיווחתי עליהן. האמת, היו לי בעבר כאבי גב, אבל שום דבר מיוחד. האם יש לי מה לעשות? גם אני ממתין לתשובתך. ברשותך, מיכאל, נתחיל דווקא מהסוף להתחלה. בהחלט יש מה לעשות. דחיית תביעה על ידי חברת הביטוח אינה סוף פסוק. אתה תופתע לגלות, בחלק לא מבוטל מהמקרים התברר שהדחייה נעשתה שלא על בסיס עובדתי או שלא על בסיס משפטי. וכעת לעניינך, חשוב להבין, חברת הביטוח יכולה לדחות תביעה בטענת אי גילוי, ואני רוצה להרגיע אותך. זוהי לא דחייה יוצאת דופן. להפך, זוהי דחייה שכיחה שבה חברות הביטוח נוהגות לעשות שימוש חדשות לבקרים. ובכן, מה למעשה טוענת חברת הביטוח? היא טוענת שאילו היית מגלה לה את כל המידע בעת ההצטרפות, היא לא הייתה מוכנה לקבל אותך לביטוח, או הייתה מוכנה לקבל אותך בתנאים אחרים. עכשיו, אני רוצה להסביר כמה דברים בנקודה הזאת. ראשית, לא כל דחייה תוצאתה מה שנקרא ביטול התביעה או דחייתך על הסף. צריך לקחת בחשבון שלא כל מחלה מקורה בהצהרה שחייבים לגלות. למשל, כאבים שהם אקראיים, כמו כאבי גב שאתה מתאר, הם אינם כאבים כרוניים. בייחוד כאשר אתה מדבר על איזשהו מקרה שמקורו בתאונה, ולכן אין קשר בין הדברים, והנטל על חברת הביטוח הוא כבד יותר. צריך גם לזכור ש, וכך אני מניח, כן, שבעת ההצטרפות חברת הביטוח סביר להניח החתימה אותך על טופס ויתור על סודיות רפואית, ולכן אם נמנעה לעשות בזה שימוש, אני מניח שזו איזושהי רשלנות שלה. כאן גם צריך לקחת בחשבון שהחוק אומר, אם חברת הביטוח ידע או יכולה הייתה לדעת על מצבך, הנטל שמוטל עליה הוא כבד מנשוא. לא די בכך שהיא תוכיח שהסתרת מידע רפואי, אלא היא צריכה גם להראות שעשית את זה בכוונת מרמה. וכך גם במקרים שבהם אי הכושר הרה בחלוף 3 שנים ממועד ההצטרפות. גם אז היא תצטרך להוכיח כוונת מרמה, ולכן בוודאי שיש מה לעשות. אם חברת הביטוח דחתה את התביעה במקרה הזה, אתה צריך לפעול לבירור הזכויות שלך, ובטח לא לוותר בקלות. אני מאחל לך בריאות שלמה והצלחה. שאלה שעולה בטח הרבה. מהן ההוצאות הכרוכות בניהול כל ההליכים של ערעור על החלטה ראשונית לדחייה של חברת הביטוח? אז זו שאלה חשובה מאוד. ההוצאות המרכזיות, איתן, הן אגרה משפטית וחוות דעת רפואית. אלה הוצאות המרכזיות שמסתכמות בדרך כלל בכמה אלפי שקלים. ובנוסף יש את נושא שכר טרחת עורכי הדין, וכאן חשוב לדעת, מרבית עורכי הדין עובדים בתיקים האלו על בסיס אחוזים ומההצלחה. משמע הם הצליחו להשיג עבור הלקוח פיצוי, גם הם רואים את שכרם, וברוב המקרים בתי המשפט, בין אם התיק נגמר בהסדר פשרה או בפסק דין, מביאים גם את הנושא הזה בחשבון, כך שאין שום סיבה שלא לבחון את הזכויות. עזרת מאוד למיכאל, עזרת גם לנו, ואני משוכנע גם לחלק מהצופים. תודה רבה. בבקשה. אם גם לכם יש עוד שאלות לעורכי דין שלנו, אל תעססו, פנו לעמוד הפייסבוק של התוכנית, ואנחנו מקווים לסיים.